قديمه خالص زي الشيف سالي بكرتوشكا كرتوشكا لا هنا خانق يا لا ما زين ما وصلش صديق كان تخش كما زي علي ما تنسلم يا سلام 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 سلام600 гривна.
קדימה, אחורה, זה יש את זה. זה לי בקרטושקה. מה זה זה השני? הנה, חני, תראי. למה זה? מה הוא עשה שם? איזה יופי. צדיק? כן. אחרי שכמה זה עליי. מה אתה מצלם? היי! פריסמס אמצע. רגע, כן, סתם הקטע. נהיה. די, מה זה? נסרים לה? די, אם אתה טוס, תריני שם. למה לא רואים שעגוב על האדל? No. אני שאין לי מושג. אני רק שכן. הנה, אני ושי פה, פשוט
Thank you.